והיום אני אומר, המשטר באיראן, משטר האימים באיראן, הוא איום לגורלו ולקיומו ולקיומה, לא רק של עתידנו, אלא לגורלם ולעתידה של החברה האנושית כולה. זה מה שיהיה אם הוא ישיג נשק גרעיני. המאבק בינינו לבין אימפריית הטרור בטהרן יחרוץ את גורלן של כל החברות החופשיות. אם ישראל תפסיד חלילה במערכה זו, מדינות המערב תהיינה הבאות בתור. נחשול הקנאות ישטוף אותן בלי רחם, וזה יקרה הרבה יותר מהר ממה שהן חושבות. אבל ישראל לא תפסיד, ישראל לא תוותר, וישראל לא תיכנע. זאת המשימה שלי כראש ממשלת ישראל, וזאת המשימה של כולנו, כל החברה הישראלית, על כל חלקיה. אנחנו נחושים להשמיד את מפלצות החמאס, את המפלצות שחוללו את הטבח האכזרי ביותר בנו מאז השואה. לא תהיה חליפות אסלאמית עם צבא טרור בגבולנו, לא בדרום, לא בצפון, לא ביהודה ושומרון. ביום השואה הזה, אני מבטיח, הלחץ הצבאי על החמאס יימשך. נשמיד את כל יכולותיו, נחזיר את כל חטופינו, ננצח את החמאס ונמנע מאיראן נשק גרעיני.